חנוכה מתקרב, וראוי שננצל ההזדמנות להתכנס לשירה בציבור. שירה משותפת על אור, בעזרת שירים שהקו המחבר אותם הוא אור, ניצור יחדיו הערב אור ריאלי, שהוא שיר ריאלי. וערב טוב למשפחת בית הספר הריאלי העברי בחיפה. גני הילדים באו בצהוב, מתחם הדר לובש חולצות בצבע תכלת, מתחם מטוס בצבע ירוק, אחוזה לובשים כחול, ובית בירם לבן. עכשיו כולנו ניכנס למרכז של הערב. אנחנו מתחילים עכשיו. אמת השמיים והשמש החמה, תן לראות
שירה.